האם אפשר לגרום למישהו להבין ש... כן, אפשר. אוקיי, אז איך? מה את רוצה שהוא יבין? תסביר לו. שהוא יבין. לא בצורה ישירה. אוקיי, מה את רוצה שמישהו יבין? ובוא... שהוא צריך עזרה מקצועית והוא לא יכול לעזור לעצמו לבד. אוקיי, זה בצורה לא ישירה. את רוצה... אוקיי, אז מה מהות השאלה בעצם? מהות השאלה זה איך להעביר מסר בצורה לא ישירה. כן. נכון? זאת מהות השאלה. איך לרמות בן אדם לטובתו. או לרעתו, תלוי מה בא לך באותו רגע. אוקיי, אז מה אתם חושבים? מה הרעיון שבדבר? אני חושבת ש... אז בוא נחדד את מהות השאלה. מהות השאלה זה איך אפשר להכניס למישהו מחשבה לראש. שתעשה לו, שתגרום לו אפילו לעשות פעולה אחר כך. כן. אוקיי. לפי דעתי, אפשר להראות לו את היתרונות שבדבר ולגרום לו לרצות את זה. כן, אבל איך גורמים לו לרצות את זה? אז תסתכלו, בעיקרון, זה עובד מחשבה, דיבור ומעשה. הבן אדם קודם צריך לחשוב, אחר כך הוא מדבר עם עצמו שזה כאילו הוא אומר אני הולך ל... קודם כל הוא חושב ללכת לשוק, אחר כך הוא אומר אני הולך לשוק לעצמו או למישהו אחר ואחר כך הוא הולך. עכשיו, כדי לגרום למישהו לעשות משהו, קודם כל צריך להביא לו למודעות שיש אופציה כזאת בכלל. זה עובד ככה. הולכים מהמופשט למעשי. מה זה אומר הולכים מהמופשט למעשי? זאת אומרת שקודם כל צריך להביא למודעות של אותו בן אדם ברמה המופשטת שיבין שיש אופציה כזאת. קודם כל שידע שיש אופציה. אם הוא מבין אבל מתנגד. חכי. קודם כל שידע שיש אנשים שיש אופציה. הנה עובד. קודם כל... לא, אבל אז גם אני יודע גם כמה זמן עבר. אוקיי. בכל מקרה זה עובד ככה. קודם כל צריך לגרום לבן אדם לדעת שיש אופציה. עכשיו איך גורמים לו לדעת שיש אופציה? פשוט מדברים איתו על האופציה. רגע, בוא נלך. קודם כל צריך לדעת שיש אופציה. דבר שני הוא צריך להבין שהאופציה גם קשורה אליו. ודבר שלישי הוא גם צריך לחשוב שהאופציה הזאת יותר טובה. ואחר כך הוא גם צריך לרצות לעשות אותה. אז מה אמרנו? מה השלבים? א' כל תגרום לו לדעת שיש אופציה כזאת, נכון? שלב שני, תגרום לו לקשר את האופציה אליו. שלב שלישי, תגרום לו לחשוב שאופציה יותר טובה מהאופציה הנוספת, ואז הוא ממילא יעשה אותה, ואז להסביר לו איך לעשות. הבנתם את המהלך? הבנו את המהלך? כן, תגיד לי. כדי לגרום למישהו לעשות משהו, אוקיי, שלב ראשון, שלב א', תחליף דף. בוא נראה. שלב ראשון, אחד, תביא למודעות את האופציה. את האופציה. של השומע. תגרום לאדם השני קודם כל לדעת שיש אופציה כזאת באופן כללי, לאו דווקא שקשורה אליו. כי אם הוא לא יודע בכלל שיש אופציה לעשות את הדבר, אז הוא לא יכול לעשות את זה. שלב שני, תגרום לו להבין שהאופציה קשורה גם אליו איכשהו. מה זאת אומרת קשורה אליו יכולה לעזור? לדוגמה, יש אופציה ללכת לים. קודם כל שידע שיש ים. אחר כך שהוא יבין שגם הוא יכול ללכת לים. זאת אומרת שהאופציה קשורה אליו. אופציה קשורה אליו. ושלב שלוש, לגרום לו לחשוב שהאופציה גם יותר טובה מאלטרנטיבה הנוספת. זאת אומרת שהוא יחשוב שהאופציה שהוא הולך לים זה יותר טוב מהאופציה שהוא יישאר בבית. תגרמי לו לדעת שיש ים, תגרמי לו לדעת שהוא יכול להיות בים, ותגרמי לו לדעת שיותר טוב שהוא יהיה בים מאשר שהוא לא יהיה בים. זאת אומרת, להגיד לו שהאופציה, לגרום לו להבין, השאלה גם איך עושים את זה, תכף נראה, אופציה יותר טובה מאלטרנטיבה. מהאלטרנטיבה. ועכשיו, דבר נוסף, אחרי שהוא הבין שהיא יותר טובה, גם צריך לגרום לו לדעת שהוא יכול לעשות אותה. לדוגמה, שזה קשור לחלק של הלדעת הזה. הוא גם צריך לדעת גם שהוא יכול לעשות אותה. יכול להיות שהוא אומר, אני יודע שאפשר ללכת לים, אני יודע שגם אני יכול ללכת לים, אני יודע שטוב שאני ללכת לים, אני אבל לא חושב שאני יכול. אז זה נכנס לרובריקה שהאופציה קשורה אליו במובן של יכולת, שהוא גם יכול לעשות את הדבר. יכול פלוס כדאי. ואז הוא מלא, הוא ילך לעשות את הדבר. אם הוא יכול פלוס כדאי, זה רוצה בעצם. כן. לא, אם הוא גם יכול... אוקיי, עכשיו בוא נראה איך עושים. אז קודם כל, שלב ראשון, את רוצה לתת דוגמה ספציפית? אמרנו שמישהו להסביר לו שאפשר ללכת לעזרה. כן. אז קודם כל, אפשר לדבר לידו,
סלש איתו, על תהליכים שאת רוצה שהוא יהיה חלק מהם. לדוגמה, נגיד שאת רוצה שמישהו ילך לפסיכולוג, אז תתחיל לדבר לידו על פסיכולוגים. לא קשור אליו בשום צורה. אופן כללי, אתה יודע, חבר שלי הלך לפסיכולוג. אני מכירה מישהו שהלך לפסיכולוג, דיברו עכשיו מחקר אחרון על פסיכולוגים, קודם כל שהוא יודע בראש יש דבר על פסיכולוגים. עכשיו, אם רוצים, בוא נעשה את זה יותר מתוחכם. נגיד... זה לא ברור מה מובן מאליו לבן אדם בעצם. לא, הכל ברור, אבל צריך להציף לו למודעות. אבל צריך להציף לו את זה למודעות. זה ברור לנו שהוא יודע שיש פסיכולוג. לא, אבל הוא, לא, אבל הוא לוקח את זה אולי כמשהו שרק לסינים יש פסיכולוגים. הוא לא קולט שלשכן שלו גם יש פסיכולוג. זה נראה לו רחוק, זאת אומרת, זה של פסיכולוגים, זה נראה לו איזה משהו כזה... בדיוק, קודם כל להציף לו למודעות, כמו שהוא רואה שולחן, כמו שהוא יודע שיש משחק כדורגל, שהוא יודע של פסיכולוג, כאילו באותו רמת מוחשות, כאילו תהפכילו את זה למוחשי. עכשיו, בוא נעשה את זה יותר מתוחכם. אם, נגיד, מישהו אמרת לו, לך לפסיכולוג, ואומר לך, לא רוצה, ועכשיו תתחיל לדבר על פסיכולוגים, הוא עכשיו יקלוט שאת מנסה לדחוף אותו לפסיכולוג. אז מה עושים? עושים את זה יותר מתוחכם. אז לא מדברים איתו על פסיכולוגים, מדברים איתו על אנשים שמבקשים עזרה. נגיד לדוגמה, אתה יודע, זאת וזאת הייתה צריכה עזרה, היא התקשרה לחבר טוב שעזר לה. זה וזה היה צריך עזרה, הוא התקשר להוא שעזר לו. כאילו, עכשיו מפשיטים, שימי לב, אנחנו מלבישים, זה הרעיון איך עובד המוח של הבן אדם. אנחנו לוקחים את הדבר, עוטפים אותו בעטיפה אחרת, ואז דוחפים לו את זה דרך העטיפה. זאת אומרת, אם בן אדם אמרתי לו, הולך לפסיכולוג, הוא אומר, לא רוצה. אז עכשיו אם אני אתחיל לדבר על פסיכולוגים, הוא יגיד, עזוב אותי, מה אתה עם הפסיכולוגים שלך? אז אנחנו מכניסים לו את זה בסיבוב. איך, מה עושים? מה מהות? מה זה פסיכולוג? פסיכולוג בעצם מישהו שעוזר לך לקבל הבנה, אוקיי? עכשיו, למה בן אדם לא רוצה ללכת לפסיכולוג? אחד מהסיבות, הוא לא מוכן להודות שיש לו חיסרון. יפה. אז איך אנחנו מפמפמים לו בראש שזה בסדר שיש חיסרון? איך אנחנו עושים? מישהו אחר. אז מה שאלה? אני גם נראה למה צחקת. אז מה, יש באג במערכת. סקרין סרבר. אז לך תבטל אותו. אל תבטל אותו. תשאיר לך שזה. בכל מקרה זה עובד ככה. אני את ריכוז. בכל מקרה זה עובד ככה. אם אתה דברי איתו על פסיכולוגים, הוא יגיד מה זה, יפה. אז מה שעושים, למה יש לו התנגדות? מה אנחנו מבינים? למה יש לו התנגדות? כי הוא לא רוצה להודות שחסר לו משהו. ואנחנו גם רוצים שהוא יסכים להודות שחסר לו משהו, וגם שיסכים ללכת לבקש עזרה. אז מתחילים להפוך, עכשיו, זאת אומרת, מה השכל שבדבר? למה הוא מתנגד ללכת לטיפול פסיכולוגי? אחד מהסיבות, גם כי הוא חושב שאולי זה לא יעזור, גם כי הוא לא רוצה. אחד מהסיבות שהוא לא רוצה זה בגלל האגו, אוקיי? עכשיו, אז מה שצריך לעשות, עכשיו, מה השורש של זה? שהוא חושב שלבקש עזרה זה משפיל. בעצם אנחנו צריכים להפוך במוח שלו מה ההיפוך, לבקש עזרה זה משפיל, מה ההיפוך, לבקש עזרה זה כדאי, זה גאווה, או היפוך נוסף, לבקש עזרה זה לא טוב ולא רע. יש לנו שלוש אפשרויות. אחד, לבקש עזרה זה טוב, שתיים, לבקש עזרה זה רע, שלוש, זה לא משנה. עכשיו, למה הוא לא רוצה ללכת לפסיכולוג? אחד מהסיבות, כי לבקש עזרה זה רע. מה אנחנו צריכים להכניס לראש? שלבקש עזרה או שזה לא משנה, או שזה טוב, או שגם אם זה רע, זה עדיין טוב מסיבות אחרות, גם זאת אופציה. עכשיו, איך אנחנו מכניסים לו את המסר הזה לראש בצורה עקיפה? על ידי שפתאום מתחילים לספר לו על אנשים שביקשו עזרה. אתה יודע, זה וזה היה צריך משהו, ביקש עזרה, אז ישאל כמה הוא היה מרוצה. סתם משהו. נגיד, אתה יודע, אתה יכול לעזור לי במשהו? עכשיו, נגיד שאת אומרת לו, תעזור לי במשהו, אז זה מכניס לו לתת מודע, מה? היא מבקשת עזרה? מה, זה לא משפיל אותה? אז עוד בסוף את אומרת לו, תודה רבה שביקשתי ממך עזרה, ובאמת טוב מאוד שאני שמחה שביקשתי עזרה, כמה זה עזר לי. ומחיס לו למוח, אתה יודע, אם תבקש עזרה, אלך טוב. או לדוגמה, נגיד, שמעתי על מישהי שהתלבטה אם לבקש עזרה או לא, סתם על איזה משהו אחר בכלל, שלא קשור, והיא לא עולה לה נעים לבקש עזרה, וזה וזה, ובסוף היא ביקשה עזרה, והיא אמרה, איזה מזל שביקשתי עזרה, וחבל שלא ביקשתי עזרה קודם. בכלל באיזה נושא אחר שלא קשור. ואז זה מחיס לו למוח, בדימויים, כי זה כל כך עובד המוח של הבן אדם, מחיס לו למוח, תקשיב, לבקש עזרה, זה לא רק רע, זה גם טוב וכולי וכולי. אוקיי, ככה נגיד אנחנו מנטרלים התנגדות של הבן אדם. עכשיו מתחילים לספר לו נגיד על פסיכולוגים. עכשיו לאט לאט מתחילים לקרב את זה למוח. צריך לראות מאיפה נובעת עיקר ההתנגדות ושמה להפוך לזה. עיקר ההתנגדות זה מהמקום של האגו. אי
אם עיקר, זאת אומרת, הוא יודע, זאת אומרת, את מניחה שהוא יודע שיש טיפול פסיכולוגי, את מניחה שהוא יודע שהוא יכול ללכת לטיפול פסיכולוגי, את מניחה שהוא חושב שזה יעזור, רק את מניחה שהוא חושב שהוא לא בכבוד שלו להיעזר. כי יכול להיות שיש לו עוד התנגדויות, יכול להיות שהוא חושב שזה לא יעזור. נכון? אז איך לדוגמה חושבים? תסתכלי, תלמדי משהו, תלמדי משהו. את לוקחת את ההתנגדות של הבן אדם. אני חושב, נגיד הוא חושב, X חושב שטיפול פסיכולוגי לא יעזור. מה שנקרא? סקפטי. אוקיי, עכשיו, אנחנו רוצים לפמפר, והוא חושב שהוא לא מוכן להתאמץ על משהו שאולי לא יעזור. בעצם אנחנו שותלים לו עכשיו במחשבה הפוכה, איך שותלים במחשבה הפוכה? מספרים לו על אנשים שניסו לעשות דברים שהם חשבו שזה לא יעזור וזה עזר להם. לדוגמה, סתם סיפור, אתה יודע, אל תשאל זה וזה, היה משהו, הוא לא יודע מה לעשות, והוא לא האמין שזה יעזור לו וזה עזר לו. סתם, תמציא סיפורים על אנשים ש... עברו תהליכים שהם חשבו שזה לא יעזור, וזה כן עזר. אז הם הכניסו לתת תמודה, תקשיב, גם שאתה חושב שזה לא יעזור, זה כן יכול לעזור. מבינה? כן. זה הרעיון. עכשיו, ככה מנטרלים את ההתנגדויות. זאת אומרת, את ממש לוקחת את הבן אדם, את מנתחת אותו, מה ההתנגדויות שלו? אחד, הוא חושב שזה לא יעזור, והוא גם חושב שאם זה לא יעזור, הוא לא מוכן להתאמץ, כדי לבדוק האם זה יעזור. מסקנה, צריך להכניס לתת תמודה, שגם הם חושבים שזה לא יעזור, כן להתאמץ. איך מכניסים את זה לתת מודע? על ידי שמספרים לו סיפורים על אנשים אחרים שחשבו שמשהו לא יעזור, ניסו לעשות אותו, זה כן עזר להם, הם נהיו מרוצים. ואת יכולה גם להכניס אותו לדיכאון, נגיד, להגיד לו, ואל תשאל, אחרי שזה עזר לה, כמה היא הייתה בדיכאון מזה שהיא לא הלכה קודם שזה יעזור לה. ואז הוא בעצם נכנס לבראש, אולי עכשיו אני צריך בדיכאון מזה שלא הלכה. ובכלל נוכיץ אותו. כן, אתה רוצה לדבר, אתה בכלל סיפרת על משהו אחר, אז נכנס למחשבה לשם. הבינה? אנחנו עוברים התנגדות התנגדות. עכשיו, מה מהות התהליך? שלוקחים את המחשבה של הבן אדם, הופכים אותה להיפוכים שלה, ועכשיו מתחילים להכניס לו את כל שאר ההיבטים. הוא חושב היבט מסוים. עכשיו נכניס לו עוד היבטים. כן, לא, על ידי דימויים, דימויים. עושים לו דימוי של דבר לדבר. קודם כל מזהים את ההתנגדות, הופכים את ההתנגדות למה שרוצים, כי כל התנגדות אפשר להפוך להרבה כיוונים. אפשר להגיד שהוא חושב שמשהו רע, אפשר להכניס על הראש שזה טוב, אפשר להכניס על הראש שזה לא משנה, ואפשר להכניס על הראש שגם שזה רע, זה עדיין כדאי. על כל דבר ודבר אפשר להפוך לו את זה, ועכשיו מתחיל לספר לו סיפורים על אנשים אחרים, על תהליכים אחרים, על דברים דומים, ואז אני נכנס על המוח. אם נגיד יום שלם את מספרת לבן אדם, נגיד למשך תקופה את מספרת לו על אנשים ש... נגיד שאפילו את מכניסה לזה במסרים כאילו, אתה יודע, לבקש עזרה זה לא... נגיד, אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם נגיד חווה שלבקש עזרה זה מוריד אותו באגו. נגיד, אז מה, איך את יכולה נגיד? מה שאת אומרת לו? סתם, תראי איך שותלים לו מחשבה הפוכה. את הולכת איתו על הפארק, את אומרת לו, תראה איזה עולם יפה, לכל דבר יש את התפקיד שלו, הציפורים יש להם את התפקיד שלהם, לאדם יש את התפקיד שלו, למים יש את התפקיד שלהם. נגיד, את מדברת איתו בכלל על העולם, ואיזה מחשבה בעצם הכנסת לו? שלכל אחד יש את התפקיד שלו, ואז במילה אין מלחמת אגו. מבינה? לדוגמה, את מביאה אותו לאחד, ואם את מביאה אותו לאחד, זה כבר לא באגו. זאת אומרת, לדוגמה, את אומרת לו, עכשיו את יכולה לעשות את זה בכלל עוד יותר מתוחכם. נגיד, את הולכת ברחוב, את רואה את הציפורים, את אומרת, איזה ציפורים, איך הם עפות, הלוואי שהיא יכולה לעוף. אז את אומרת, טוב, אבל גם הציפור לא יכולה לעשות את מה שאני יכולה. כל אחד יש לו את היתרונות שלו והחסרונות שלו. אני לא צריכה להיות בתחרות עם הציפור, כי כל אחד יש לו את היתרונות והחסרונות. איזה מחשבה יכנס לו לראש? שהוא אומר, מה, אני לא צריך להיות בתחרות עם מישהו אחר, כי לכל אחד יש לו החסרונות שלו. אז אולי אני יכול ללכת להיעזר בפסיכולוג. מה את אומרת? זה הנושא של הלבשה. זה הנושא של, כן, כן. זה הנושא של הלבשה של רעיונות. זה חשיבה מופשטת. כשאת רואה תהליך, כשאת אומרת למישהו, אתה יודע, לא משנה איזה נעליים אתה לובש, לכל נעליים יש יתרונות וחסרונות שלהם. מה זה בעצם עשה? זה בעצם תלמדי משהו עוד יותר מתוחכם. אני מראה לך עכשיו דבר עוד יותר מתוחכם. נגיד שאת אומרת למישהו, תקשיב, זה לא משנה מה תאכל, את הולכת איתו למסעדה, ואת נגיד מפמפמת לו בראש על המון תהליכים, זה לא משנה מה תעשה, בסוף יש יתרונות וחסרונות בכל דבר. נגיד שאת מכניסה את זה לראש, בוא ניתן דוגמה לדוגמה, נגיד שאת יושבת איתו במסעדה, ואת אומרת לו, תקשיב, לכל מנה יש את היתרונות והחסרונות שלה. מה בעצם אמרת לו? אמרת לו, אלבשת עליו, תקשיב, לך יש את היתרון והחיסרון שלך ביחס לכל אחד אחר. למה? למה? כי כשאת אומרת לו,
כשאת אומרת לו לכל מנה יש את היתרונות והחסרונות שלה, בעצם את כאילו שופטת בתחרות של מנות. תחשבי שלמנת אוכל יש תחרות עם המנה השנייה. שאומרת, אה, יאכלו אותי, לא יאכלו אותי, מי יותר את המנה הכי טובה? ואז את כשופטת אומרת, לא נכון, כולכם טובות באותו מידה. לכל אחד יש את היתרונות שלו ולחסרונות שלו. עכשיו, ואז הבן אדם בדימוי שלו, הוא רואה, הוא מזדהה עם המנה, שהוא רצה שירצו, כי המנה כאילו רוצים אותה. כן. אז הוא בדימוי שלו, הוא אומר, רגע, בוא נראה, ירצו אותי? אז את אומרת לו, זה לא משנה איזה מנה אנחנו רוצים, כי לכל מנה יש את היתרונות והחסרונות שלה. אז, ואז הוא עושה את ההשלכה על עצמו, שלא יש את היתרונות והחסרונות שלו. מבינה? ואז הוא אומר, נכון, אז אני מומחה בחשמל, והוא מומחה בפסיכולוגיה, והוא מומחה בלייצר נעליים, והוא מומחה בלתקן מזגן, וכל אחד מבין את המומחיות שלו. אפילו נגיד יד ימין ויד שמאל, את יכולה, כי זה, התהליכים דומים בכל דבר, את יכולה להגיד, נגיד לדומה, חבל שיד שמאל שלי לא יותר חזקה, אז לעשות את ההיפוך, נגיד, טוב, לא משנה, אבל יש דברים שיד שמאל יותר טובה מיד ימין, נגיד, שהיא קרובה לדלת, יותר, לא יודע מה, דוגמה, מבינה? ואז את כאילו מכיסה לו לראש, תקשיב, נכון שיש בכך חיסרון, אבל זה לא בכך רע. עכשיו, מה שאני בא להגיד, זה שלוקחים את הדבר עצמו, נגיד הבן אדם, נגיד, לא רוצה ללכת לטיפול פסיכולוגי, מזהים את הנקודות התנגדות שלו, אוקיי, מזהים את הנקודות התנגדות, הוא מתנגד כי רושמים על הנייר מה ההתנגדויות שלו, ועכשיו תוקפים את ההתנגדות בממלא כיוונים, על ידי שמביאים לו רעיונות משלים בעצם שמנוגדים למה שהוא חושב. זאת אומרת, הוא חושב שלבקש עזרה זה רע, עכשיו נפמפם לו לראש שלבקש עזרה זה טוב. איך נפמפם לו את זה לראש? גם יש 20 דרכים. על ידי שניצור לו השתוות, כאילו צריך עכשיו ללכת, למה הוא חושב שלבקש עזרה זה רע? כי נגיד לדוגמה, בואי נתן לך דוגמה. נגיד, הוא חושב שלבקש עזרה זה רע, כי מי שמבקש עזרה זה נגיד פוגע לו באגו. אז מה שנגיד אפשר לעשות, נגיד להסניא עליו את האגו, או להוריד את הערך של האגו בעיניו. נגיד לדוגמה, אתה יודע, זה וזה כמה הוא סובל רק בגלל האגו שלו. נגיד, סתם דוגמה, נגיד, את נגיד, את יושבת רואה את הטלוויזיה, זאת אומרת לו, אסד הזה, האגו שלו עוד יהרוג אותו בסוף. נגיד, את כאילו, האגו הזה הורג את בני האדם, והנה, אתה רואה, זה דוגמה טובה. אז בראש שלו נכנס לו, מה, אגו זה רע. אז כל פעם שיקפוץ על הראש פעולה מתוך האגו, אז הוא יסנת על אגו. מבינה? אפשר לתקוף את זה במלא כיוונים. טוב, מה את מבינה? הבנתי ש... אני מבינה שאם אני רוצים לגרום לבן אדם להבין... לחשוב בצורה כלשהי. בצורה כלשהי, בדרך כלל מה שלימדתי עכשיו, את זה לא לומדים ב-NLP. בסדר? כאילו, זה אמור, היו אמורים ללמוד את זה, אבל לא יודעים, לכן לא מלמדים את זה. אוקיי. אז צריך באמת לזהות איפה ההתנגדויות שלו, ומה הם ההתנגדויות שלו, ועל כל... בואי תדייקי בשבילך, מה את חושבת שההתנגדויות שלו? מה שאני חושבת שהן ההתנגדויות שלו, ועל כל אחת מההתנגדויות, להפוך אותה בראש שלו. להפוך, כן, בראש שלו, באמצעות זה שאני מלבישה את זה על כל מיני צורות אחרות. בדיוק. כאילו בעולם שלו. וזה בעצם מה שאנחנו עושים במפגשים. אני מנסה לגרום לך להבין משהו מסוים, אז איך אני אסביר לך את זה? אני לוקח מלא דברים דומים, ואני הופך לך אותם, הופך לך אותם, הופך לך אותם, הופך לך אותם, עד שבסוף יצליח להתהפך לך איזה משהו אחר בזה. אני מנסה לשכנע אותך שאת לא קיימת. הדבר שאת הכי לא רוצה לחשוב עליו, ואני מנסה, תראי, הדבר שאת הכי לא רוצה לחשוב עליו, זה שדבר מהיפוכו זה אחד. כי אם את תחשבית זה לא תהיה קיימת. נניח. עכשיו, אני בערך אני אסביר לה את זה, איך אני יכול להסביר לה שיש ואין זה אחד, שאת לא יותר טובה מהג'וק הזה. בשפריץ. איך אפשר להסביר? בשפריץ. אז מה שאני עושה, אני מסביר לך את הדברים דומים, אתה רואה, זה כמו זה, זה כמו זה, זה כמו זה. עד שבסביר אתה בוא לבד. עד שבסביר, וואלה, גם אני זה כמו זה. אוקיי, זה הרעיון. עכשיו, מי יכול, מי מומחה בדברים האלה? אני, לדוגמה, למה? כי מאיפה נובעת המומחיות? מזה שאתה יודע לנתח תהליכים. שכל תהליך אתה אשר רואה את ה... אתה כאילו אשר לוקח את התהליך, אתה אשר רואה את הנוסחה שמולבשת בו. זה כמו במטריקס כזה, כאילו שאתה רואה את הקיר, אתה רואה את הקוד שלו. אז אתה לא רואה, את, נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו אומר למישהו, תראה איזה גשם יפה, אז מישהו אומר, מה הוא אמר לו? תראה איזה גשם יפה. לא, יש הרבה מעבר, יש פה תהליך. מה זה אומר גשם, מה זה אומר יפה, מה זה אומר תראה. מה ההיפוך שלו, מה הוא שלל, איזה שכל יש מאחורה, איזה תהליכים הובילו למסקנה הזאת של הגשם יפה, מה, איך המשפט, איזה גשם יפה, איך הוא קשור לכל ה...
אני אתן לך עוד דוגמה, נגיד. נגיד שאת אומרת למישהו, נגיד, אחד מהסיבות שהבן אדם לא רוצה לך לטיפול הפסיכולוגי, נגיד שזה בגלל האגו. עכשיו, אני אתן לך דוגמה נוספת איך הופכים. אז מה אם זה פוגע לו באגו? הוא אומר, אני לא מוכן לסבול, יש עוד שכל שהוא נובע, שממנו נובע המשפט, אני לא רוצה ללכת בגלל האגו. לדוגמה, אם הוא חושב שאם הוא הולך לטיפול פסיכולוגי, זה יפגע לו באגו, ואז הוא ירגיש רע, והוא לא מוכן להרגיש רע כדי לטפל בעצמו. זאת אומרת, יש פה עוד תהליך, לדוגמה, האם אתה מוכן לסבול כדי להרוויח? נגיד, את אומרת לו, אי אפשר להתאשר בלי שאתה מוכן להתאמץ בשבילם. למרות שאנשים עושים את זה, כאילו, בעיקרון ביום יום, הם עובדים בשביל... נכון, אבל הם עושים את זה באופן לא מודע. כן. אין להם את הקיצון. צריך לחדד לו, אי אפשר, נגיד לדוגמה, את אומרת לו, את בכלל מספרת לו סיפור אחר, הוא עובד, נגיד, את אומרת לו, תקשיב, נגיד, ואומר לך, אני רוצה להתקדם. את אומרת לו, תקשיב, כדי להתקדם, אתה חייב להיות מוכן לסבול למען זה. אתה רוצה תוצאות, אתה צריך להיות מוכן לסבול. אם תהיה מוכן לסבול, תקבל תוצאות. עכשיו, שאני מפמפמת לו את זה לראש, אז הפעם הבאה שהוא ירצה תוצאות ברמה הנפשית, ויקפוץ לו התנגדות של, אבל זה יגרום לי לסבול כי זה פוגע לי באגו, הוא יגיד, רגע, אז מה, אבל אני מוכן לסבול כדי לקבל תוצאות. אבל מה? צריך לדעת שזה מה שמנהל את השיחה לעצמו. כן, אתה בסדר, אתה בסדר, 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 בסדר. ואם נגיד את רוצה לדעת מה מפריע לו, למה הוא לא רוצה לטיפול פסיכולוגי, איך שולפים ממנו את המידע? גם לא חייב להיות באופן עשיר, לא חייב להגיד לו למה אתה לא רוצה לטיפול פסיכולוגי. אפשר לשאול אותו על דברים אחרים, מה אתה חושב על אסד, הוא צריך לוותר או לא? לך, מה פתאום, זה יפגע לו בכבוד שלו? זאת אומרת, הוא חשוב לו הכבוד שלו, אם חשוב לו, כי הרי מאיפה הוא יודע שאסד לא צריך לוותר? בגלל שהוא משליך את זה לעצמו. אז אם חשוב לו הכבוד שלו, אז הוא גם לא הסכים לך לטיפול הפסיכולוגי בגלל הכבוד שלו, מבינה? ככה יודעים לזהות את הדברים. ועכשיו, אם אני עושה את זה עוד יותר מתוחכם, נגיד שמישהו אומר לך, תראי, אסד לא צריך לוותר על הכיסא, הוא צריך ללחם עד המוות בשביל הכבוד, נגיד. אבל רגע, רגע, זה בעצם יוצר התנגדות שהוא הולך לטיפול פסיכולוגי. אז מה אפשר לעשות? אפשר לזהות נקודת תורפה אצלו. נגיד שהוא אומר לך, במקביל, אסד צריך להיות מוכן לסבול כדי לנצח. נגיד, הוא מביא לך שני שכלים הפוכים. אחד אומר לך, תראי, אסד לא צריך לוותר על הכיסא, ולמען הכבוד צריך ללחם עד הסוף, נגיד. אבל בו זמנית הוא גם אומר לך, אסד צריך להיות מוכן להילחם, אפילו להיפצע וזה וזה, העיקר שהוא בסוף השיג את המטרה שלו. אז בעצם אפשר דרך השכל הזה לנתב אותו לטיפול הפסיכולוגי. להגיד לו, עכשיו, תקשיב, אני אסביר לך, זה נקרא מה שרבי נחמן אמר שהוא היה מומחה מספר אחד בעולם, אני מומחה מספר שתיים, לשיחות, שזה אותה רמת מומחיות, מומחה לשיחות חולין. רבי נחמן המומחיות שלו הייתה שהוא יכול לשוחח איתך שיחת חולין ולדבר איתך בכלל על משהו אחר. זאת אומרת, הוא מדבר איתך על משהו והוא מדבר איתך על נושא אחר בכלל, ואתה לא קולט שהוא מדבר איתך על נושא אחר. אתה בטוח שהוא דיבר איתך על זה, הוא לא דיבר איתך על זה, הוא דיבר איתך על משהו אחר, הוא רק החליף את המילים. במקום להגיד תגיע לאושר, הוא אמר תגיע לאוטובוס, זה הכל, הוא רק החליף לך את המילה, ואת אותו דבר הוא הכניס לך. עכשיו, לכן רבי נחמן אמר שעדיף לשמוע תלמיד חכם מדבר שיחת חולין, תלמיד חכם אמיתי מדבר שיחת חולין, מאשר לשמוע איזה פרופסור מדבר דבר חכם. הוא אומר, כי בשכל של שיחת חולין, כשאני נגיד מספר לך בדיחה, השכל שיש שם הוא הרבה יותר חכם מהחוכמה שיש אצל הפרופסור. עכשיו, ממה זה נובע? כי איך שאמרתי, כל התהליכים קופצים. עכשיו תסתכלי, התחלנו לדבר נגיד לדוגמה על אסד, עכשיו תסתכלי. נגיד שאת רוצה לקחת בן אדם, לשלוח אותו לטיפול פסיכולוגי, והוא לא מוכן ללכת. את יכולה בעיקרון לשוחח איתו על הנושא, בלי שהוא ידע שאת מדברת איתו על זה. איך את מדברת עם מישהו על משהו, בלי שהוא ידע שאת מדברת איתו על זה? את לוקחת תהליך מקביל, ואת מתחילה לדבר איתו על זה, וכל פעם שיש לו... ניתן לך דוגמה. נגיד שמישהו אומר, בוא נגיד ניקח את הסיפור של אסד. נגיד, בואי נגיד ניקח דוגמה מהבן אדם הספציפי הזה שאת רוצה לתת, אוקיי, מה, אם עכשיו אני שואל אותו על אסד, מה הוא אומר? נגיד, הוא אומר, אסד צריך לוותר על השלטון. בואי ניתן דוגמה יותר הגיונית. נגיד שהוא אומר לך, את אומרת לו, מה אתה חושב על אסד? נגיד, הוא אומר לך, מה את אומרת לו? אתה חושב שאסד צריך לוותר על השלטון או לא? מה הוא יגיד לך? מה את חושבת שהוא יגיד לך? ואם אתה מספיק חכם, אז גם מכל תשובה אתה יכול לצאת לאיפה שאתה רוצה. כי מכל תשובה אתה יכול דרך התשובה הזאת להגיע, ודרך התשובה הזאת להגיע. כאילו, אין מצב שאתה נופל.
אוקיי, מה נגיד הוא יגיד לך? נגיד, אז אתה צריך לוותר על השלטון, נגיד, הוא יגיד לך... לא שאתה בלחץ על איזה תשובה. לא משנה, יגיד את זה, יגיד את זה, משנה, משנה, אתה מדבר. כן, אתה אומר, אם הוא יגיד לי את השכל של צריך לוותר, אז דרך הצריך לוותר נוביל אותו, אם הוא יגיד את השכל שלא צריך לוותר, נגיד שהוא אומר לך, אסד צריך לוותר, נגיד שהוא אומר לך לדוגמה, נגיד שהוא אומר לך לדוגמה, אסד צריך לוותר על השלטון שלו, נניח. לוותר על השלטון למען משהו מסוים. עכשיו, את חושבת שהוא לא רוצה ללכת לפסיכולוג בגלל האגו. אז את לא נעים לך להגיד לו, אוקיי, אז מה את עושה? איך את מדברת איתו על הבעיה? עכשיו, באידיאל, תגידי לו בפנים, מה, אז מה אם יש לך אגו? אבל את לא רוצה להגיד לו את זה ישירות. אז את עושה, את מעלה את ההתנגדות שלו ללכת לפסיכולוג, ואת מלבישה אותו בהתנגדות של אסד לוותר על השלטון. נגיד שאומר לך, אסד צריך לוותר על השלטון, אז את אומרת לו, רגע, אבל מה עם האגו שלו? זה בעצם ההתנגדות שהוא אמר, למה הוא לא רוצה ללכת לפסיכולוג? אז הוא אומר לך, אז מה אם, אז מה, אבל הוא צריך זה וזה? את אומרת לו, כן, את מבינה אותך, נכון, אבל מה עם האגו? ומה עם הכבוד? ומה עם זה שהוא ירגיש שהוא פחות טוב? כאילו, את מה שהוא היה אומר לך, למה הוא לא רוצה ללכת לפסיכולוג, את מעלה את זה כהתנגדות ללמה אסד לא רוצה לוותר על השלטון. והוא מגן על ה... עכשיו כל וידאו, את כאילו מייצגת, את כאילו נותנת לו להתאמת עם העמדה שלו. זאת אומרת, אם תגידי לו, תקשיב, אתה לא רוצה ללכת לפסיכולוג בגלל האגו, בוא תסביר לי את ההיפוך, למה זה כן כדאי לוותר על האגו? מה פתאום? לא, אני לא רוצה. אז מה את עושה? לוקחת את העמדה שלו, מכניסה לו את זה על מישהו אחר בכלל, ואז את אומרת, ואז הוא מביא לך את ההיפוכים. אומר לך, לא, אבל האגו שלו עוד יגרום לו נזק. אז כל פעם את מעלה, ואז את כל פעם מעלה את ה... עכשיו, את יכולה פתאום להרחיב, ואם את נגיד תוך כדי שיחה, את רוצה לדעת אם הוא כבר השתכנע ללכת לפסיכולוג או לא, את לא יכולה, איך תשאל אותו? אתה רוצה תוך כדי שיחה להגיד לו, תגיד לי, אתה כבר מוכן ללכת לפסיכולוג? עכשיו, איך תשאלי אותו את זה? אז את שואלת אותו בצורה עקיפה. את אומרת לו, תגיד לי, אתה חושב שהאגו לא חשוב בכלל? עכשיו, בדרך כלל, את יודעת אם הוא רוצה ללכת לפסיכולוג, מבינה? היא אומרת לך, לא, תראי, האגו לא שהוא לא חשוב בכלל. עוד, אוקיי, עוד לא הבנת. בוא נמשיך, בוא נמשיך עד שהוא יגיע לה, עד שאת אומרת, וואלה, הוא שחרר את הקטע עם האגו. שם הוא מוכן. תבינה, נגיד, בכל מיני תהליכים דומים. עכשיו, ככל שאת תביני יותר איך, מה קורה בעולם, שתביני, שאת רואה משהו, מהלך, מה קורה מאחורי המהלך, למה זה קורה ככה, לפי איזה חוקיות זה עובד, אז עכשיו את יכולה לדבר איתו על נושא, ואז... עכשיו בוא נתן לך דוגמה, נגיד שהוא אומר אסד לא צריך לוותר על, על השלטון, נגיד שהוא אומר לא צריך לוותר, בעצם מה הוא מבטא? את הלהילחם, כי יש גם חיסרון. את המאבק. אז את בעצם, עכשיו, כשהוא אומר לך אסד לא צריך לוותר על השלטון, מה הוא בעצם אומר לך? הוא בעצם אומר לך שהוא צריך להיות מוכן כדי לסבול למען המטרה. להגיד לא לוותר, פירושו בעד האגו, אבל זה גם נגד האגו, כי אם אתה לא מוותר על השלטון, האגו שלך גם סובל, כי אתה עכשיו נלחם. כי אפשר להגיד בשביל האגו כדאי לו לוותר. אפשר להגיד לא, בשביל האגו לא כדאי לו לוותר. עכשיו, אז מנתבים אותו, נגיד שהוא אומר, אסד לא כדאי לו לוותר על השלטון. אז עכשיו אומרים לו, אוקיי, אבל רגע, אבל זה עולה לו מאמץ, וזה, והוא יכול להסתכן. הוא אומר לך לא, בשביל הסיכוי שהוא יצליח בסוף לשרוד את השלטון, שווה לו להילחם עד חירוף נפש. את אומרת לו, מה, את אומרת לו, מה, באמת אתה חושב שבן אדם בשביל המטרות שלו צריך להילחם את חירוף נפש? את כאילו הופכת את זה פיצון לקצת יותר מופשט החוצה. ואז הוא אומר לך, כן, בן אדם בשביל המטרות שלו צריך להילחם בחירוף נפש. ואז את מעלה את ההתנגדות שלו. ואם זה פוגע לו באגו? אגיד לך, לא, אף לפחות שזה פוגע לו באגו. ואם הוא חושב שאולי זה לא יעזור, כל מה שהוא חושב על הטיפול הפסיכולוגי, את מסבירה על התהליך הזה. מבינה? ואז כל פעם שהוא אומר, נכון, אז מה אם זה לא יעזור, אבל אולי זה יעזור. תבינה? אז בעצם הוא כאילו מדבר עם עצמו רק על משהו אחר. תני סיכום. אמיתו של דבר שאתם משקרים בבת אחת. אמיתו של דבר, ברגע שמנהלת שיחה, אם מנהלת שיחה ומתכוון של מזווה של אסד, הוא עונה במזווה של אסד על עצמו, ובעבד שאתם משקרים. לא, למה ש... היא לא משקרת. לא, היא מנסה להביא אותו. אבל ההצגה היא כביכול... כן, כי הבן אדם לא נעים לו להגיד על עצמו, אני צריך איזה, אז הוא אומר לו, אבל הוא אומר לו על מישהו אחר, ואז בסוף נופל עליו. היית חושבת על זה? ככה? אנחנו נהפוך אותך למומחית, אם תרצי. אני חושב לי סדר. טוב, הבנו אחד.